אנחנו פה צועדות וצועדים נגד המסרים הדו-משמעיים שגברים מקבלים בחברה שלנו, שבמקרים מסוימים מותר לאנוס נשים, שבתוך מערכות יחסים מותר לאנוס נשים, כל הדייט רייפ, כל אונס בין בני זוג. אנחנו נלחמות נגד זה, אנחנו בעד מסר חד משמעי וברור שזכותן של נשים על גופן. אנחנו יכולים לראות בפרסומות ובתקשורת איזה יחס הגוף של האישה מקבל, יחס של סחורה, יחס של חפץ, שאמור לשמש את הגוף של הגבר. והסקסיזם פוגע בכולם, זה אינטרס גם של גברים וגם של נשים להיאבק בסקסיזם. אני אישית נגד כל דיכוי. דיכוי של פלסטינים, דיכוי של נשים, דיכוי של גייז, דיכוי של כל מי ששונה קצת. לא, אנחנו לא שקופות, נשים לא עושות מהפכות! לא, אנחנו לא שקופות, נשים לא עושות מהפכות! מבחינתי אין כל קשר בין לבוש לבין הטרדה מינית. אני מרגישה שקיים קשר בחברה שאנשים יוצרים אותו כצידוק לזה. הנתונים והמספרים מראים שלא משנה איך נשים לבושות, הן יכולות להיות קורבנות לתקיפה מינית, להטרדות מיניות ולאונס. זה לא אפשרי להתלבש כשבא לך כאילו ברחוב. לי יש את הפריבילגיה להתלבש כמו גבר כאילו ולא להיות מוטרד, ולנשים אין את זה כל כך. אישה לא משנה כל כך איך תתלבש, היא עדיין תוטרד. הצעדה היום זה לבוא ולהגיד כולנו שרמות, שרמות זה שקר, אין דבר כזה, להוציא את העוקץ. יש נשים שרואות את הכינוי הזה בתור כינוי פוגע, זה כינוי שבכל משמש לפגיעה בנשים, ואני חושב שזה לא בעייתי שיש נשים שנרתעות מזה ושאומרות שהן לא יבואו לצעדה תחת הכותרת הזאת. אנחנו רוצים המסר הכי רחב, להביא כמה שיותר נשים. נשים ערביות צעירות מתקשות מאוד לבוא לצעוד תחת המילה הזאת של מצד השרמוטות, זה מעמיד אותם במצב מאוד קשה מבחינת החברה שלהם. יחד עם זאת, הם מאוד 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 בעד המאבק של מלחמה בתרבות האונס. השימוש במונח שרמוטות בסופו של דבר גם מביא צפייה וקהל, וגם מעלה את הבעיה החברתית ואת המינוח החברתי הקלוקל. אנחנו רואים שהממשלה לא מתקצבת מספיק את מרכזי סיוע לנפגעות תקיפה ואונס, הממשלה לא מקדמת תוכניות חינוך בתי ספר. חינוך שוויוני, זה אחד הדברים הכי חשובים. זאת אומרת, להגן בחוק שצריך ללמד את זה בבתי ספר, להכניס את זה יותר למודעות החברתית החינוכית שלנו. מבחינתנו, הצעד הזאת זו ההתחלה. מבחינתנו, אנחנו רוצות לארגן עכשיו את כל האנשים שנמצאים פה, לארגן לקבוצה, תנועה גדולה שתפעל ברחוב שיש בו הטרדות, שלא תהיה שתיקה כל כך גדולה.